הם קוראים לי רודף הטורנדו. כשהרוח מתחזקת והתנאים מתאימים, אני נכנס למכונית ועוקב אחרי סופות אלימות. משוגעת, הם אומרים? אולי, אבל אני רודף אחרי מפלצות השמיים האלה כדי ללמוד אותן. אני רוצה לחלוק איתכם את מה שאני יודע. טורנדו הם עמודי אוויר שמסתחררים מהר שנוצרים בתוך סערות, שנוגעות באדמה דרך משפך של ענן. כשזה מתרחש, הם כורעים את האדמה ומהווים איום עצום לחיים ורכוש. בגלל זה, יש הרבה מחקר על התופעה. אבל האמת היא, יש עדיין הרבה שאנחנו לא יודעים על איך טורנדו נוצרים. התנאים שאולי גרמו ליצירת טורנדו אחד לא בהכרח ייצרו אחד אחר. אבל למדנו הרבה מאז שאנשים התחילו לטעד טורנדו לראשונה, כמו איך לזהות את הסימנים כשאחד מתבשל בשמיים. האם אתם מצטרפים למסע? טורנדו מתחילים עם סופת רעמים, אבל לא כל סופת רעמים. אלו סופות רעמים חזקות במיוחד, מתנסעות שנקראות תאי על. מגיעות עד לגובה 15,000 מטרים, והן מביאות עימן רוחות חזקות, ברד עצום, לפעמים הצפות, וגם הבזקים אדירים של ברקים. זה סוג הסופות שמייצרות טורנדו, אבל רק אם גם ישנם תנאים מאוד מסוימים שמתקיימים. רמזים שאנחנו יכולים למדוד ולחפש כשאנחנו מנסים לחזות סופה. אוויר עולה הוא המרכיב הראשון שנדרש להתפתחות טורנדו. כל סופה נוצרת כשמתרחשת התאבות, תוצאת הלוואי של עננים. התאבות משחררת חום, וחום הופך לאנרגיה שמניעה משאבים חזקים עולים של אוויר. ככל שיש יותר התאבות וככל שענני הסופה גדלים, המשאבים העולים האלה נעשים חזקים יותר. בתאי על, מסת האוויר העולה הזו חזקה במיוחד. כשהאוויר מטפס, הוא יכול לשנות כיוון ולהתחיל לנוע מהר יותר. לבסוף, בבסיס הסופה, אם יש הרבה לחות, בסיס ענן ענק מתפתח, ונותן לטורנדו משהו ליזון ממנו מאוחר יותר, אם הוא מגיע כל כך רחוק. כשכל הדברים האלה נמצאים, מערבולת יכולה להתפתח שתחומה על ידי הסופה, ויוצרת צינור רחב וגבוה של אוויר מסתובב, שאז נמשך למעלה. אנחנו קוראים לזה מזוציקלון. מבחוץ, אוויר קר, יבש ושוקע מתחיל להתלפף סביב אחורי המזוציקלון, ויוצר מה שידוע כמשב רוח יורד אחורי. המצב הלא רגיל הזה יוצר הבדל טמפרטורה גדול בין האוויר בתוך המזוציקלון והאוויר בחוץ. ובונה רמה של חוסר יציבות שמאפשרת לטורנדו לשגשג. אז, אז, החלק התחתון של המזוציקלון נעשה צר יותר, מה שמגביר את מהירות הרוח, אם, וזה אם גדול, משפך האוויר הזה נע למטה, לתוך בסיס ענן גדול ולח, בתחתית סופת האם, הוא שואב אותו פנימה והופך אותו לקיר מסתובב של ענן, ויוצר קשר בין הסופה שיצרה אותו והאדמה. בשנייה שצינור הענן המסתובב נוגע בקרקע, הוא הופך לטורנדו. רובם קטנים וקצרי חיים מייצרים רוחות של 100 עד 180 קילומטר לשעה, אבל אחרים יכולים להישאר יותר משעה. ולהגיע לרוחות של 320 קמ"ש. הם יפהפיים, אבל מצמררים. בעיקר אם אתם או העיר שלכם בנתיב שלו. במקרה הזה, אף אחד, אפילו לא רודפי הטורנדו כמוני, נהנים לראות את הדברים מתקדמים. כמו בכל דבר אחר, טורנדו בסופו של דבר מסתיימים. כשהפרש הטמפרטורה נעלם והתנאים נעשים יותר יציבים, או שהלחות באוויר מתייבשת, הסופה שפעם הייתה אדירה מאבדת מומנטום ומושכת את הטורנדו חזרה פנימה. עם זאת, מטאורולוגים ורודפי סופות כמוני נשארים בכוננות. צופים תמיד מחפשים לראות אם הסופה תשחרר את החבל הארוך שלה שוב. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.